שאלות עמוקות יותר. אנחנו בכל זאת חוזרים לאנשי הימין. הנה שניים איתנו, עמרי אקוניס, שלום לך. צריך להגיד שאתה אח של? אפשר להגיד. הוא אח של. כן, כשאתה מדבר, אז גם שומעים שאתה אח של. חבר הכנסת אופיר אקוניס. וגדעון אריאל, חבר מרכז ליכוד. גם אח של? אח של אברהם הילי. אוקיי. ואתם שלכם מתייצבים משני עברי המתרס. אני מבינה שאתה לא תהיה היום בכנס. אני אישית לא אהיה בכנס, מכיוון שאני אהיה בכנס של האח שלי, שנקבע מבעוד מועד אגב, לא בגלל איזשהו ביטול. לא אהיה בכנס. למה צריך כל כך הרבה כנסים? סליחה, אי אפשר לעשות כנס אחד, שכולם יבואו, יגידו שנה טובה, שנזכה לחיים טובים וארוכים וכו'. יהיה גם כנס כזה, זה קורה ביום חמישי. יהיה גם כנס כזה, שכולם יבואו. הבנתי. אוקיי, ראשית אני רוצה להתחיל בכך ששני עברי המתרס אנחנו לא, מכיוון ששנינו ליכודניקים, מה שנקרא. אני רק רוצה לציין עובדה אחת די שצריכה להיות ברורה לכולם. אין, המושג של הקפאה הוא מושג שיצרה התקשורת. אני במקרה הכינותי מראש כמה נתונים על בנייה מחודשת שלא קרתה בשנה האחרונה, שקורית עכשיו שהוא שם בימים האחרונים. אבל לפני נתונים, להעמידך לדיון גדעון אריאל. אתה תהיה שם. אני אהיה שם הערב, יחד עם כמעט מחצית מחברי הכנסת של הליכוד ומאות פעילים של הליכוד, שרוצים לומר שארץ ישראל שלנו כפי שהייתה, כפי שנמצאת במצע של הליכוד, כפי שנמצאת בחוקה של הליכוד, ואנחנו פשוט הולכים לחזק ולחזור על הדברים ידועים. כרגע רק כדי לספק מידע אמין לצופים שלנו, ואנחנו אוהבים לתת מידע אמין, יש שליש בערך. אולי, ואף פחות, והמספר הזה בינתיים מצטמצם והולך ולא גדל. כך שדיברו על 16 כי האינטרס למישהו להגיד שיהיו 16, כרגע זה עומד סביב 8 ח"כים, אם בכלל. אז זהו, אותי דווקא מעניין אם זה הפלג הזה של הפייגלין, מה שמכונה. לא, אני לא חושב, ההפך, אני הבנתי שפייגלין עצמו לא יהיה, אבל אני חושב שגם, כפי שכבר שמעתם, שאופיר במקרה לא יהיה. אז זאת אומרת, עניין מספרי, עניין כמותי, זו לא השאלה. כן, אתה גם לא מאמין באמת שאופיר אקוניס יצא נגד בנימין נתניהו. אני גם לא יוצא נגד בנימין נתניהו. איך אתה לא יוצא נגד בנימין נתניהו? אני מחזק את בנימין נתניהו. באיזה אופן? מכיוון שאני אומר לו, תשמור על הערכים של הליכוד. הוא צריך באמת את החיזוק הזה? מה, הוא לא יודע? הוא יודע. מה, הוא יכול? אתה מעלה בדעתך שמא אולי הוא יפגע בערכים של הליכוד והוא לא זוכר? מכיוון שיש פה כל מיני דיבורים וספינים. אמנזיה של ראשי ממשלה? מכיוון שיש פה כל מיני דיבורים וספינים, אז אנחנו צריכים לבוא ולומר את הדבר הזה. אני כבר אמרתי את הדבר הזה. שמעתי את הדברים האלו במעלה אדומים, אני תושב מעלה אדומים. השבוע היו שם למעלה מ1,000 אנשים, לאו דווקא חברי ליכוד, אבל כמה וכמה חברי כנסת של הליכוד היו שם. אז בוא נלך צעד אחד קדימה. נניח הוא שכח. חס או שהוא לא יכול לממש את מה שהוא זוכר. קשה. יכול מאוד להיות שזה גם המצב. והוא בכל זאת יחליט על הקפאה והיא תהיה ארוכת טווח מעבר לכמה חודשים. בלחץ האמריקני, בגלל המשא ומתן, בלחץ העולם, לא חשוב כרגע. מה תעשו? אנחנו נביע את הלחץ שלנו. הוא צריך להבין, והוא גם צריך להביע לאותם אנשים שמנסים לחוץ עליו, שהלחץ בא משני כיוונים. כן. כן. אוקיי, אז אני רוצה רק שוב להדגיש, שכתבתי באמצע מקודם, הבנייה בגושי ההתיישבות רק מתחדשת. אני חושב שצריך לברך את ראש הממשלה, את מר בנימין נתניהו, על חידוש הבנייה בגושי ההתיישבות, כולל במעלה אדומים, איפה שגדעון גר. הבאתי גם נתונים על מספרים, שלא ניכנס אליהם. אני ברמה האישית וברמה המפלגתית, אני חושב שצריך ממש להגיד תודה לראש הממשלה על כך שהוא מחדש את הבנייה בגושי ההתיישבות, על כך שהבנייה שלא קרתה בשנה האחרונה הולכת ונבנית, וכמובן אני חושב שהיא גם לא תופסק. מעבר לכל הרמות הכוסית, נדמה לי שהדבר המרכזי שצריך לשים לב אליו, דווקא לפגישות המדיניות של נתניהו. הדבר המרכזי שצריך לשים אליו זה ספין וקונטרה ספין. אוקיי, הסברת את הדבר מצוין. תראה שפלזי, תודה רבה לך. תודה רבה. אז הבנתם איך זה נראה? אני יודע שככה נראה, סליחה, מהפעילים בשטח והאזרחים מהשטח, שהתקשורת עושה את הספינים, ואנחנו רוצים להזכיר ספין, אבל יש חוקה לליכוד, יש מצע לליכוד, ויש את התוצאות של הבחירות של מדינת ישראל. תסביר לו למה הוא טועה, אז אני רק רוצה אולי בתור משפט אחד להגיד שעל חברי הליכוד
וגם על הימין בכלל בארץ ישראל. מה שצריך לעשות עכשיו הוא פשוט, במקום לחשק, צריך לחבק את ראש הממשלה על הפעילות שהוא עושה. חיבוק דוב, שלא יוכל לזוז, לא ימינה ולא שמאלה. שיהיה חיבוק שיתמוך במעשים שלו, כי אני חושב שהוא הדבר הנכון ביותר לעשות, הוא לתת כרגע לראש הממשלה לעשות את הדברים, כי אני בטוח שהוא איש הנכון במקום הנכון. והדבר הכי חשוב, שתהיה לכולם שנה טובה. שנה טובה. במסגרת הרמת הכוסית. גדעון אריאל ועמרי אקוניס, תודה רבה לשניכם. תודה. אנחנו לעניין אחר, ואני חושבת שאין בו ספינים, והוא דבר משמעותי ומרכזי, וזה עניין החינוך, והדוח הבינלאומי שהתפרסם אתמול עם הנתונים המאוד קשים על מצב החינוך בישראל. בדקו 30 ומשהו מדינות מהמפותחות בעולם, ואנחנו נמצאים, איך לומר, במקומות האחרונים המאוד מאוד לא מחמיאים. נמצאת איתנו פרופסור מיכל בלר, מנכ"לית רמה זה נקרא? נכון.